שלום, אני אלה רץ מעולם האסטרונומיה, וגם המפלצת שלנו, מרסיק, עדיין איתנו. אנחנו ממשיכים את המסע שלנו לחלל, והפעם נתמקד בקבוצת הכוכבים הדובה הגדולה. נספר שני סיפורים עליה, קזחי וערבי, נבקר בגלקסיה ענקית שנמצאת בה, נבדוק ראייה באמצעות כוכב כפול, ונלמד לזהות אותה בשמיים. ולסיום נחוד לכם חידה. בסרטון נשתמש כרגיל בתוכנת סטלריום המדמה את כיפת השמיים. חפשו את כתובת האתר ממנו ניתן להוריד אותה מתחת לסרטון. אם נביט צפונה בשעות הערב בחודשי האביב, נמצא בשמיים את קבוצת הכוכבים המוכרת לכולכם, הדובה הגדולה. יותר נכון, קודם כל יקפצו לעיניכם 7 הכוכבים הבהירים שיוצרים את הצורה המפורסמת של העגלה הגדולה. 3 כוכבים היוצרים את העיצול ועוד 4 שיוצרים צורת העגלה. כמעט כל הכוכבים מלבד אחד הם בהירים יחסית, כך שיהיה ממש קל לאתר אותם בשמיים. אתחיל במיתוס הקזחי על 7 כוכבי העגלה הגדולה. הקזחים ראו ב7 הכוכבים 7 שודדים, ז'טי קרקשי. השודדים האלה שדדו את העוברים בדרכים הגדולות, עזרו לסוחרים להיפטר מהסחורה שלהם וביצעו פשעים רבים. יום אחד הם שמעו על 7 אחיות יפהפיות והחליטו להתחתן איתן. 7 האחיות האלה הן ככל הנראה צביר הכוכבים פליאדות, אורקר בקזחית. נדבר עליו בסרטונים הבאים. השודדים נסעו רחוק רחוק, וכשבסוף סוף הגיעו, לא ניגשו להורים של האחיות, ולא הביאו להן מתנות, אלא הסתתרו בשיחים, וכשהאחיות יצאו לטייל ביער, רדפו אחריהן. 6 האחיות הספיקו לברוח, אך השביעית, הקטנה ביותר, לא הספיקה ונתפסה על ידי אחד השודדים. האלים לא יכלו לסבול יותר את הפשעים האלה, והפכו את כולם לכוכבים בתור עונש. מאז רואים הקזחים 7 השודדים כ7 הכוכבים, והכוכב השני בידית של העגלה הוא כפול. אם נסתכל היטב, נראה שליד הכוכב הבהיר יש עוד אחד קטנטן וחיוור. זוהי האחות הצעירה שנחטפה. השודד שחטף אותה קיבל עונש חמור. הוא חייב לשאת אותה על הגב עד סוף העולם. ומאז הפליאדות, אותן 6 האחיות שנשארו בלי האחות הצעירה שלהן, מרוב הצער בולטות רק קור. לכן קרים הלילות בחורף ובתחילת האביב כשרואים את הפליאדות בשמיים. ולגבי הכוכב הכפול שהזכרנו, זהו הכוכב השני בייצול של הידית. קוראים לזוג מיזר ואלקור. מיזר הוא הבהיר מבין השניים, ואלקור הוא החיוור. מיזר פירושו חגורה בערבית, ואלקור פירושו זניח, חלש. ערבים דמיינו בשני הכוכבים האלה סוס ופרש. הכוכב הקטן, אלקור, שימש בעבר כבדיקת ראייה. יכולת להבחין בו העידה על ראייה חדה. אתם מוזמנים לנסות גם כן, רק תזכרו שמתוך העיר זה עוד יותר מאתגר, אבל אפשרי. תכתבו בתגובות אם הצלחתם להבחין באלקור. בפועל, אם נביט על הזוג הזה בטלסקופ, נבין שהכוכב הבהיר, מיזר, הוא בעצמו כפול, ויחד עם אלקור יוצר שלישייה. למעשה, היום החוקרים יודעים כי יש שם אף 6 כוכבים, רק שלא ניתן לראות את כולם בטלסקופ, אלא בשיטות מתקדמות יותר. הבה נעבור למיתולוגיה הערבית. ערבים ראו בעגלה הגדולה 3 נשים בוכיות ומיטת המת. לא סתם הכוכב בקצה העגלה נושא את השם אל-קאיד או בנתנש. פירושו של השם אל-קאיד בנת אל-נש הוא המקוננת המובילה, כלומר מנהיגת הבוכיות. מקדימה צועדת המנהיגה, מאחוריה עוד 2 נשים בוכיות, אלה הם 3 הכוכבים בעיצול של העגלה, ומיטת המת המיוצגת ב4 הכוכבים של העגלה. זוכרים את ארגון הטרור אל-קאידה?
אז זהו, שאין שום קשר בינינו לבין השם אל-קאעיד. אל-קאעיד פירושו המוביל בערבית, בעוד שאל-קאעידה פירושה יסוד, בסיס. אגב, ליד הכוכב אל-קאעיד יש גלקסיה מדהימה ביופייה, גלקסיית גלגל הרוח, M101. כאן אתם רואים אותה בצילום של טלסקופ החלל על שם האבל. זהו אחד הצילומים המפורטים ביותר של הגלקסיה, המורכב מ-51 חשיפות בודדות, משולבות בצילומים מטלסקופים על כדור הארץ. זוהי גלקסיה ספירלית הנמצאת במרחק 21 מיליון שנות אור מאיתנו. היא התגלתה על ידי פייר משאן בשנת 1781. היום אנו יודעים שהיא כמעט פי 2 יותר גדולה מהגלקסיה שלנו, שביל החלב, ומכילה כטריליון כוכבים. ועכשיו חידה לי עבורכם, איזה קבוצת כוכבים מופיעה בציור הזה של ואן גוך? הסתכלו היטב וכתבו לנו בתגובות מתחת לסרטון. איך ניתן להשתמש בעגלה הגדולה לצורך ניווט? אילו מיתוסים סיפרו עליה יוונים ושבטי צפון אמריקה? איך נזהה את כל הדובה ולא רק את העגלה הגדולה? איך נשתמש בה כבסיס למציאת כוכבים נוספים בשמיים? על כל אלה ועוד רבים אחרים בסרטונים הבאים שלנו. לחצו לייק והירשמו לערוץ שלנו. נתראה! רוצים עוד חדשות אסטרונומיה? תחזיות לוויינים, פעילויות וסרטונים? בקרו באתר שלנו Astronomy.co.il ובדף הפייסבוק שלנו עולם האסטרונומיה. נשמח לראותכם גם בקורסי האסטרונומיה שלנו.